אני רוצה לקרוא למרצה הבאה שלנו, דוקטור רות ביטן כהן, בעלת תואר דוקטור המחלקה לספרות עם ישראל בתחום השירה והפיוט בצפון אפריקה, מלמדת במכינות אקדמיות באוניברסיטת בר אילן ובאוניברסיטת אריאל. היא תציג לנו את ההרצאה לשיר את הגמרא, שיר דידקטי ללימוד מסכת. רבי יהודה הלוי, רבי שלמה אבן גבירול, אבן עזרא, רבי אברהם, רבי משה, רבי שמואל הנגיד, אני בטוחה שהשמות האלה לא זרים לכם, ודאי נתקלתם בהם בעת חיפוש רחוב בווייז, באחת מערי ישראל, וחדי הזיכרון מביניכם ודאי זוכרים אותם מבחינת הבגרות בספרות. כידוע, משוררים אלה שייכים לתקופת תור הזהב, תקופת הפריחה והשגשוג של היהודים בספרד. אולם מה קרה לשירה העברית בספרד לאחר שגורשו משם היהודים? מתברר שהמשיכה לחיות ולבעות, אבל במקום אחר, צפון אפריקה. למעשה, האמירה זו לא מדויקת, כי יש הטוענים שמסורת השירה העברית בצפון אפריקה היא עתיקת יומין, והיא החלה במאה העשירית ואולי אף התשיעית, כלומר, במקביל לשירה העברית בספרד. אולם מה שבטוח הוא שמסורת מפוארת זו התקיימה באופן רצוף במשך תקופה ארוכה עד למאה העשרים. השירה העברית באלג'יריה הינה מרכז שירה אחד מתוך ארבעת מרכזי השירה העברית בצפון אפריקה. הריבש, רבי יצחק בר ששת פרפת, והרשבץ, רבי שמעון בר צמח דורן, שהגיעו מספרד לאלג'יריה עם פליטי גזרות קאנה, קופנון א', 1391, היו מנהיגים גדולים בהלכה, ובנוסף לכך היו הם גם משוררים ידועים, והביאו לאלג'יר את מסורת התרבות והשירה הספרדית. כך גם רבי אפרים אנקאווה, שהגיע גם הוא לאלג'יריה עם פליטי קופנון א', ואף הוא שילב בין גדלות תורנית לבין שירה ופיוט. שלוש הדמויות הללו השפיעו רבות על יחסם של בני קהילותיהם לנושא השירה והפיוט. מאה שנים לאחר מכן אירע גירוש ספרד, ריש נון בית, המפורסם יותר, 1492, ובעקבותיו הגיעו לצפון אפריקה בכלל ולאלג'יריה בפרט, אחרוני משוררי ספרד. ברצוני להתמקד במשורר אחד מבני אלג'יריה, רבי עמרם עמר. הוא נולד באלג'יר במחצית השנייה של המאה ה-18 ונפטר בליבורנו במחצית הראשונה של המאה ה-19, כנראה ב-1835. הוא שימש כרב, כמורה, וכשלא קיבל הסמכה להתמנות לדיין בעיר הולדתו, כנראה בשל תחכים פוליטיים פנים קהילתיים, מה שאנחנו רואים שההיסטוריה חוזרת, עזב למלטה ומשם עבר להשתקע בליבורנו והתמנה לאחד מרבני העיר. כמשורר, כפייטן, חיבר רבי עמרם בסך הכל כ-30 פיוטים. שלושה מפיוטיו כתובים בתוך המחזור לימים נוראים בנוסח אלג'יר. מדובר בכתב יד שעבר בירושה במשפחתו, והוא, רבי עמרם, הוסיף את פיוטיו לעמודים הריקים שהיו במחזור. בהקשר הזה חשוב לציין כי גם חלקם של פייטני אלג'יר אחרים לא נעדר מהמחזור, והדבר מצביע על כך שבני הקהילה בעלי ביטחון עצמי גבוה ומעריכים מאוד את החכמים ואת הפייטנים שיושבים בקרבם, מכיוון שמי שמכיר, יתר מחזורי הימים הנוראים של קהילות אחרות בצפון אפריקה מכילים בעיקר, הפיוטים שבהם בעיקר משוררי ספרד, וכאן אנחנו רואים קהילה שהכניסה מתוך הפייטנים שלה למחזור על הימים נוראים פיוטים, שזה דבר גדול וחריג. בין אותם 30 פיוטים של רבי עמרם אמר, מצויים שניים שנכתבו לסיום מסכתות, ועליהם נרחיב מיד. סיום מסכת, מאורע חגיגי, שמציין סיום של לימוד מסכת בתלמוד, לפעמים גם סדר משניות, ומקור המנהג הזה מופיע במסכת שבת, שם מתואר שכאשר אביי, ראש ישיבת פומפדיטה, היה רואה תלמיד שהשלים את לימוד מסכתו, היה עורך יום חג לכל חכמי הישיבה. בימינו כוללת מסיבת הסיום, לימוד של סוף המסכת, קריאת קטע קצר שנקרא הדרן, הדרן הלך, מסכת כך וכך, והדרך הלן, שזה מעין התחייבות לחזור על החומר, הדרן, כמו שאנחנו אומרים לזמרים בסוף ההופעה, תן לנו הדרן, זה מאותו שורש ארמי של הדר, תחזור, תחזרו. כלומר, לחזור, התחייבות לחזור על החומר הנלמד, כלומר, אנחנו מתחייבים לחזור על לימוד המסכת, אמירת קדיש, ו... אי אפשר בלי אוכל, סעודת מצווה. שמחה גדולה היא לתלמיד חכם בשעה שהוא מסיים לימוד מסכת, שמחה כפולה כשמדובר בקבוצה של לומדים. ואיך נבטא את השמחה? חוץ מאוכל,
כמובן בשירים ובפיוטים. ואכן כך עשו פייטני צפון אפריקה ומשורריה. הם כתבו שירים ופיוטים לסיום מסכת, ובהם ביקשו להציג את שמחת הלימוד, את גדולת לומדי התורה, כמובן בפני השומעים, וכל זאת כדי למשוך את כולנו ללימוד, או את כל הנמצאים בטקס הזה, במאורה הזה, ללימוד התורה. יש שהשירים מזכירים את פרקי המסכת ואת סדר הלימוד. יש שהשירים מציינים את שמחת הלימוד על כל השלבים, את האווירה שבבית המדרש, את חדוות הלימידה עצמה. יש שמציינים את שמות הפרשנים של התלמוד ושל האורחים. אבל מה שמשותף לכולם, שכולם מסיימים בבקשה לגאולה. על קצה המזלג נטעם משני פיוטים לסיום מסכת שחיבר רבי אמרם אמר, האחד שלא מצוי בדפים שבידכם ולכן אני ככה בקצרה אדבר עליו, נקרא את הזמיר הנה זה בא. הוא נכתב לסיום מסכת סוכה, כפי שמעידה הכתובת, לסיום גמרא כאשר עזרם השם וסיימו מסכת סוכה. עוד מציין את הכתובת כי המאורע החגיגי התרחש בראש חודש טבת, שנת תקוף למדהי 1774, שהוא יום זין של חנוכה, ולכן זו שמחה כפולה, גם חג, גם סיום מסכת. עיקרו של הפיוט, תיאור חגיגת השמחה של סיום הלימוד של המסכת. שמחה זו באה לידי ביטוי בשירה, בנגינה, מציינים שמה, כדוד שיר להם חשבו, פורטים על נבל ואהבה וכלי זמר ונגינה, ממש מתוארות המילים הללו בשיר, לערוך שירת מתק בכלי שירים, בנבל, בד בבד, מדגיש הפייטן כי אין זו שירה חסרת תכלית, אנחנו לא סתם עושים עכשיו איזה חינגה עם שירים, השירה והזמר מכוונים לקדוש ברוך הוא. אל צור עתקו מעשיו רבו, והם חלק מעבודת הבורא, כך לעובדו ולדבקה בו. חלק שני של הפיוט מתמקד בקדוש ברוך הוא ובגדולתו, והחלק השלישי חוזר שוב לנושא בו פתח חגיגת סיום המסכת. אלא שהפעם הוא מתמקד בברכות שונות ללומדי התורה. למשל הוא אומר להם, כן יהיה תמיד מאל על כל מפתחות העזרה. כלומר, הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרם של לומדי התורה, והם יזכו לסיים מסכתות אחרות ולהשיג הישגים בלימוד התורה. גם כאן לא שוכח הפייטן להזהיר את הלומדים ואת יתר הקהל, כי בצד השמחה יש לראות את השם סיסו מסוס נבוני, והחי ייתן אל ליבו. פיוט אחר, וזה הפיוט שמצוי בידיכם, שנכתב לסיום מסכת, הוא עד עינה אל עזרנו, כך נקרא הפיוט, והוא מצוי בדפים שלפניכם, כתובתו מעידה כי הוא נכתב לסיום גמרא כתובות. הפייטן הופך את מסכת כתובות למעין אלגוריה, למצבה של כנסת ישראל כרעיה ביחסיה עם דודה הקדוש ברוך הוא. לאורך הפיוט משובצים, וכאן הדגשתי לכם בשחור ככה בולט, משובצים שמות 13 הפרקים של המסכת, כל פרק נקרא על שם המילים הפותחות את המשנה הראשונה בו. תוכלו לראות אותם מודגשים בלבן על גבי כתב שחור. ודאי כל מתוכנן פה, אל תדאגי. וכן מוזכרים בו עניינים הלכתיים שונים המצויים במסכת, ההופכים לציורי לשון ליחס אומות העולם לישראל. הפיוט פותח במדריך, מדריך אלה שתי השורות הראשונות כמו פזמון חוזר, ולאחריו שלושה חלקים. המדריך מתאר את חבורת הלומדים שסיימו ללמוד את המסכת, עד הנה אל עזרנו אנו בני החבורה, תלמוד קטן החכימנו, דיניו הן הן גופי תורה. החלק הראשון של הפיוט הוא חלק הארוך והמרכזי. בחלק זה מתוארת כנסת ישראל שנישאה לדודה, הקדוש ברוך הוא. מפרק בתולה נישאת, מזיווק קדוש נודע לה. אבל הדוד עזבה. כוס הפירוד לא מוצצת כאישה שנתערמלה, כלומר שנתעלמנה או שנתגרשה. משום שבגדה בו והחלה לעבוד עבודה זרה. בת עבתה, ימי טובתה עברו. בהמשך מתוארות אומות העולם. המתעללות בה, והקדוש ברוך הוא כביכול מסתיר פניו מסבלה. רק בפרח רדו בנו, עינו כוחה שא פזורה. ליבי כואב איך אל קלה צרה הכתיב עושה אורים. אות לישועה ולתקווה במערכת היחסים הרעועה בין בני הזוג ניתן למצוא בחלקו השני של הפיוט. רמז זה סימן טוב לנו, זיווג יעלת חן בשרנו, סוף הכבוד לבוא הורה. שיקום מערכת היחסים בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא והפיכתה לקשר בל ינתק נרמזת בתיאור דוד המלך. קראתי ים מן המצר, נשיא העמיד דוד נמרות. ובבניית בית המקדש,
חוץ מהדרת נוי בניינו, המקום ההוא מה נורא. חלקו האחרון של הפיוט, ובכך אנחנו ממש מסיימים, מהווה מעין דברי עידוד וחיזוק של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל על הגאולה הקרובה לבוא. עוד אראה לך מראות חיבה על ספר נביא כתובות, וכך גם התכתבות עם שם המסכת כתובות, כתובות. בנוסף שותח הפייטן תפילת הודיה אישית לקדוש ברוך הוא על של סמו בין יושבי בית המדרש, ממאמיניו שם חלקי זיקני לקדושת חדר. באמצעות טעימה משני פיוטים אלה, ראינו כי רבי עמרם ממשיך את קודמיו, פייטני צפון אפריקה, שכתבו שירים ופיוטים לסיום מסכת. בדומה להם, גם הוא ביקש להציג את שמחת הלימוד ואת גדולת לומדי התורה בפני השומעים, ואף לסייע בזכירה ובתרגול הפרקים שנלמדו. וכל זאת כדי למשוך את ליבם וליבנו ללימוד התורה. תודה רבה.